אנחנו נמצאים בערב שבת קודש, פרשת האזינו, שנת תשפ"ד. השבת הבאה לנו טובה נקראת גם בשם שבת תשובה, על שם ההפטרה שנקרא בעזרת השם בשבת זו מהנביא הושע, שובה ישראל עד השם אלוקיך. ידוע שכאשר חל חג במהלך השבוע, מחפשים המפרשים תמיד רמזים לחג בפרשה שלפניו. הטור כותב את זה, שיש רמז, פקדו פסחו, ובמעוברת סגרו פסחו. אבל בפרשת האזינו שבאה לפני יום הכיפורים, הטור לא מציין את זה. אבל המפרשים, כל אחד ואחד, מנסה למצוא מה הרמז שיש בפרשת האזינו ליום הכיפורים. יש כאלה שקושרים את זה לפסוק, הצור תמים פועלו ככל דרכיו משפט, וזה קשור למערכת המשפט של יום הכיפורים. ויש כאלה שקושרים את זה לצור ילדך תשי, ותשכח אל מחולליך, לוקחים את הפסוק הזה כרמז. אבל היינו רוצים להשתמש בפסוק אחר, שממנו בעזרת השם נפתח את ההכנה שלנו לקראת יום הכיפורים. בתחילת הפרשה אומרת התורה, כנשר יאיר קינו על גוזליו ירחף, יפרוס כנפיו יקחהו, יישאהו על עברתו. השם בדד ינחנו, ואין עמו אל נחר. הנשר תמיד מבטא רמז להקדוש ברוך הוא. הפעם הראשונה שזה מופיע בפרשת יתרו, ואשא אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי. כותב שם רש"י, וגם רש"י חוזר על זה גם כאן בפרשת השבוע, שהנשר הזה שונה מכל העופות. כל העופות, כאשר הם רוצים להעתיק את מקום הקן, אני מדבר על העופות הטורפים, הבז, הנץ, התנשמת, שהם רוצים להעביר את הקן ממקום למקום, אז הם מעבירים את הגוזלים באמצעות הרגליים שלהם. תופסים את הגוזלים ברגליים ומעבירים אותם לקן החדש. ולמה לא שמים אותם על הכתפיים? הרבה יותר נוח לשאת אותם על הכתפיים. התשובה, כותב רש"י, כי הם פוחדים מהנשר, היות והנשר אף גבוה, ויכול לעלות מעליהם ולקחת את הגוזלים מלמעלה, אז לכן הם נושאים את הגוזלים ברגליים שלהם, כך כותב רש"י. אבל הנשר הזה אינו פוחד מאף עוף, אף אחד לא עף מעליו, אז הוא לא, אין לו פחד לשים אותם על הכתפיים. אז באמת הוא נושא אותם על הכתפיים שלו. למה? כי ממה הדבר היחידי שהוא פוחד? הוא פוחד מהציידים, שהציידים יזרקו בו חיצים, ואם הוא יחזיק אותו ברגליים, אז יש חשש שהחץ ייכנס בגוזלים. אומר הנשר, מוטב ייכנס החץ בי ולא ייכנס החץ בבניי. כך אומר, אני מעדיף שהחץ ייכנס בי ולא בבניי. כך אומר רש"י, מה נמשל, ואשא אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי. כאשר עם ישראל יצא ממצרים, הקדוש ברוך הוא שם את העמוד מאחורי עם ישראל, והיו המצרים מיידים בהם, חיצים ובלי הסתראות. היו המצרים זורקים אבנים וחיצים, והקדוש ברוך הוא רצה שהחיצים לא יפגעו בעם ישראל, אז הוא שם עמוד ענן מאחורה. אמר הקדוש ברוך הוא, כביכול, מוטב ייכנס החץ בי ולא בבניי. אז כל מה שהמצרים זרקו אבנים, הכל נכנס בתוך העננים ולא פגע בעם ישראל. זה הדמיון שם לנשר. בפרשת השבוע שלנו רש"י מעתיק אותו דבר, רק הוא מוסיף, כנשר יאיר קינו. אומר רש"י, הנשר הזה לא יורד על הקן בבת אחת. הקן יש בו גוזלים, יש שם גוזלים קטנים. כשהוא מגיע לבקר את הגוזלים, להביא להם מזון, הוא אף פעם לא יורד בבת אחת, אלא עובר מענף לענף, משוחה לשוחה, מקשקש בכנפיו, כדי שהגוזלים יתעוררו ויהיה להם כוח לקבל אותו. זה מה שכתוב בדברי רש"י. מה נמשל אלינו? הנשר זה נמשל הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא יורד אל הקן, הוא יורד לכאן, לעולם הזה, החל מראש השנה ועד יום הכיפורים, ונמצא איתנו עד תפילת נעילה, בעזרת השם, ביום שני, בערב, שנאמר השם הוא אלוקים, השם האלוקים, ללווה את השכינה 7 פעמים לגבי 7 רקיעים,
עד שנגיע הקדוש ברוך הוא חזרה לרקיע השביעי, ואז יתקעו בשופר כדי ללוות את השכינה אל מקומה בשעה שהקדוש ברוך הוא חוזר אל מקומו. אז לכן הקדוש ברוך הוא יורד מלמעלה ונמצא איתנו, ביוד הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו, אז הנמשל הוא לנשר, הוא יורד, הוא לא יורד בבת אחת, יש תהליכים. קודם כל מגיע ראש השנה, קודם כל יש אלול, אחרי זה ראש השנה ותקיעת שופר, ולאט לאט מתעוררים עד שמגיע יום הכיפורים, שעליו נאמר בהפטרה שנקרא בשבת זו, אני כמדומני שרק בני עדות אשכנז, כי גדול יום השם ונורא מאוד מי יכילנו. גדול יום השם, הכוונה אומרים חז"ל ליום הכיפורים, יום גדול מאוד, מי יכול להכיל את קדושת יום הכיפורים, עד כמה יום הכיפורים קדושתו גדולה. אז הקדוש ברוך הוא כדי לא לרדת עלינו בבת אחת, אז הוא יורד לאט לאט, הכל נעשה במדורג. יש לנו חודש אלול, ימי הכנה, אחרי זה ראש השנה, ואחרי זה האמת עשרת ימי תשובה, עד שמגיע יום הכיפורים. כשמגיע יום הכיפורים, והנשר נמצא למטה, אין אחד שלא מרגיש את זה. גם יהודים רבים שעדיין לא שומרים תורה ומצוות, כולם ממלאים את בתי הכנסת, אנחנו גרים פה בבני ברק, לא מכירים את זה, אבל מי שנמצא מחוץ לעיר, יודע שבתי הכנסת שיש בהם 100 מתפללים, ויש שם מקומות להכניס גם 300 ו-400, ביום הכיפורים הכל מלא, עוד מביאים כיסאות מבחוץ ומוסיפים, כי אנשים שכל השנה לא מבקרים בבתי הכנסת באים ביום כיפור. והסיבה היא, כיוון שכשהקדוש ברוך הוא יורד, אז ההרגשה שגם אנשים רחוקים, גם אנשים שנמצאים במרחק, מרגישים. הייתי לפני שבועיים, הייתי בפריז, הייתי בבית הכנסת הגדול במרסיי, אמר לי הרב אוחנה, הרב של, של, של מרסיי, אמר לי שביום הכיפורים יש בבית הכנסת 2,000 איש. 2,000 איש, בשבת יכול להיות שם 100 אנשים, 150 אנשים, 200 אנשים. ביום הכיפורים 2,000 איש בבית הכנסת. אתם יודעים מה זה, מה מדובר? פירוש הדבר שגם אנשים שהם רחוקים, גם אנשים שעדיין לא קרובים, אנשים מרגישים ופתאום ממלאים את בתי הכנסיות ובתי המדרשות, כי כשהנשר יורד, אין אחד שלא מרגיש. אחד מרגיש את זה רק מתחילת חודש אלול, ואחד מרגיש את זה רק בשבוע האחרון של הסליחות, ואחד בראש השנה, ואחד רק ביום כיפור, כל אחד ואחד, בהרגשות שלו. על הימים האלה, אומרת הגמרא בראש השנה, דף י"ח, אומרת הגמרא במסכת יבמות, דף מ"ט, אומרת הגמרא, שמנשה המלך, לפני שהוא הרג את הסבא שלו, הנביא ישעיהו בן אמוץ, הוא שאל אותו 3 שאלות. שאלה ראשונה, הוא שואל אותו, איך יכול להיות שאמרת שראית את הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא רם ונישא? והרי משה רבינו אמר, כי לא יראני האדם וחי. האדם לא יכול לראות אותי ולהמשיך לחיות, אז איך אמרת שראיתי את השם יושב על כיסא רם ונישא? שאלה שנייה, הוא שאל אותו, איך יכול להיות שאתה אומר, דרשו השם בהימצאו, קראו בהיותו קרוב, משמע שיש פעמים שהוא קרוב ויש פעמים שהוא לא קרוב. ומשה רבינו אמר בדבר השם, כי מי גוי גדול אשר לא אלוקים קרובים אליו כהשם אלוקינו בכל קוראינו אליו. אז מתקרבים כאן תמיד לקדוש ברוך הוא. שאלה שלישית הוא שאל אותו, אתה אמרת לאבא שלי, לחזקיה המלך, שיאריכו לו את החיים ב-15 שנה, והפסוק אומר את מספר ימיך המלא. הסבא שלו לא רצה לענות לו, וכידוע לכולם, הוא בסוף הרג את הסבא שלו, הנביא ישעיהו בן אמוץ. לא ניכנס לזה כרגע, למרות שהדברים קשורים לעבודת יום הכיפורים, אבל נשאיר את זה למועד אחר. שואלת הגמרא שם ביבמות, שואלת הגמרא שם במסכת ראש השנה י"ח, השאלה שאלה, אם כתוב כי מי גוי גדול אשר לא אלוקים קרובים אליו כהשם אלוקינו בכל קוראינו אליו, דהיינו שהקדוש ברוך הוא זמין בכל עת. אם הקדוש ברוך הוא זמין בכל עת, אז מה אתה אומר לי, דרשו השם ממסו קרוב אותו קרוב? משמע שיש ימים שהוא קרוב ויש ימים שהוא לא קרוב. אומרת הגמרא, לא קשיא, זה לא שאלה. מה התשובה אומרת הגמרא? יש ימים שהקדוש ברוך הוא קרוב יותר. איזה ימים אלה? הימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים. מה שכתוב, כי מי גוי גדול אשר לא אלוקים קרובים אליו, כהשם אלוקינו בכל קוראינו אליו, הכוונה לכל השנה כולה, כשאדם מתפלל במניין, אבל בעשרת הימים האלה כוחו של יחיד כמוהו של ציבור. זה הכוונה, דרשו השם במצו, הימים האלה הם ימים כאלה של קרבת אלוקים, שאפילו מי שמתפלל יחיד ופונה לקדוש ברוך הוא, כוח התפילה שלו זה כוח של ציבור. עד כאן דברי הגמרא במסכת ראש השנה בדף י"ח. במדרש תנחומה, בפרשת השבוע שלנו, פרשת האזינו,
שואל המדרש את אותו שאלה, אבל מפסוקים אחרים. אותו מדרש שואל את השאלה הזאת, נמצא בפרשת השבוע, האזינו עוד ד'. נקרא את הדברים בפנים. עצור תמים פועלו, כי כל דרכיו משפט. זה המאמר שעליו מתבסס המדרש תנחומה. ישעיה אמר, דרשו השם בהימצאו, קראו ביותו קרוב. ודוד המלך אמר, דרשו השם ועוזו, בקשו פניו תמיד. אז תחליט, מצד אחד דוד המלך אומר, בקשו פניו תמיד, דיינו לפנות לקדוש ברוך הוא ולבקש ממנו כל הזמן. וישעיה אמר, דרשו השם בהימצאו, קראו ביותו קרוב. אז משמע שמה, שהוא לא נמצא כל הזמן. הוא לא שואל מקימי גוי גדול, אלא הוא שואל משני מחותנים, מה שכידוע לכולם. ישעיה הרי בסוף התחתן עם חזקיה, ודוד המלך הוא הסבא של חזקיה, אז הוא שואל משניהם אחד על השני. אומר המדרש תלמדך, המדרש אומר בא ללמד אותנו שהקדוש ברוך הוא יתברך שמו פעמים נראה ופעמים אינו נראה, פעמים שומע ופעמים אינו רוצה לשמוע, פעמים עונה ופעמים אינו עונה, פעמים נדרש ופעמים אינו נדרש, פעמים מצוי ופעמים אינו מצוי, פעמים קרוב ופעמים אינו קרוב. כיצד? נראה למשה שנאמר ודיבר השם אל משה פנים אל פנים. חזר ונעלם ממנו כשאמר לו, הרי נינה את כבודך. אז פעם הוא ראה ופעם הוא לא ראה. וכן לישראל בסיני נאמר, ויראו את אלוקי ישראל, ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר. אז ראו, הוא מראה, הוא כתוב ואומר, הוא מראה כבוד השם, עלה את המשכן. וחזר ונעלם מהם, שנאמר, כי לא ראיתם כל תמונה. הוא אומר, כל דברים אתם שומעים, וכשהיו ישראל במצרים משעבוד פרך, וישמע אלוקים את נעקתם. בתחילת ספר דברים כתוב, כיוון שחטאו, נאמר שם בתורה, ולא שמע השם בקולכם, ולא הזין עליכם. אז פעמים שהקדוש ברוך הוא לא רוצה לשמוע, ופעמים הוא שומע, כך שואל מסביר המדרש את הדברים. ממשיך המדרש, אני מדלק קטע, וניגש לקראת סוף המאמר. אומר המדרש, שכך אמר ישעיהו, דרשו השם בהימצאו, קראו ביותו קרוב, משל למה הדבר דומה למלך שאמר לעבדיו, צאו ואחיזו בכל ממשלתי, שאני יושב ודן דיני ממונות, כל מי שיש לו עסק עם חברו, יבוא לפניי ואני דן אותו לכף זכות, עד שלא אשב לדון בדיני נפשות. עד שאני לא דן בדיני נפשות, תבואו. כך הקדוש ברוך הוא יתברך שמו אמר לישראל, בניי, הוא יודעים שאני דן את העולם בארבעה פרקים, בפסח על התבואה, בעצרת על פירות האילן, ובסוכות נידונים על המים, ובאלו שלושה פרקים יושב לדון דיני ממונות, לעשיר או לעני, להרבות או למעט. אז בהתחלה הדיונים הם מה? תבואה, פירות, מים, יהיה פחות או יותר, זה הדיון. זה עדיין לא דיני, זה לא דיני נפשות, זה דיני ממונות. אבל בראש השנה שכתוב במשנה, כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון, דן הקדוש ברוך הוא דיני נפשות, אם למוות, אם לחיים, אמרנו בנתן לתוקף, קדושת היום, כי הוא נורא והיום, ובוא תנצל מחותיך, מה כתוב? בראש השנה יכתבון, וביום צום כיפור יחתמון, כמה יעברון וכמה יבראון, מי יחיה ומי ימות. אז זה מה שנעשה בראש השנה. כמו דעת אמר בתקיעת הדרב, כמו שאנחנו אמרנו בקטעים, בתפילת העמידה בסדר הזיכרונות ועל המדינות בו יאמר, איזו לחרב ואיזו לשלום, איזו לרעב ואיזו לסובע, ובריות בו יפקדו להזכירם לחיים ולמוות. מי לא נפקד כיום הזה? ואם עשיתם תשובה לפניי בלב שלם, אני אקבל אתכם ואדון אתכם לקו זכות, אומר המדרש, ששערי שמיים פתוחים ואשמע תפילתכם, שאני משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים, עד שלא אחתום גזרדין ביום הכיפורים. לכך נאמר, דרשו השם בהימצאו, אמר רב שמואל בר נחמני, משל למה הדבר דומה? משל למלך שהיה דר במדינה, והיו בני המדינה מכיסים אותו, כעס המלך ויצא מתוכה, כמו 10 מילים, הוא עזב מרחק של 10 קילומטרים ועמד לו. ראו אדם אחד שהוא נמצא מחוץ לעיר, הוא רץ מהר לבני המדינה ואמר להם, דעו לכם שהמלך עמכם בכעס, והוא מבקש לגייס לגיונות על העיר ולהחריבה, צאו ופייסוהו ויחזור אצלכם. אל תיתנו לו ללכת, תלכו תחזירו אותו, עד שלא ירחיק מכם. פיקח אחד שהיה שם אמר להם, שוטים, עד שהיה אצלכם לא ביקשתם לפייסו. עכשיו, קודם שיתרחק, צאו אצלו, אולי יקבל אתכם. לכך כתיב, דרשו השם בהימצאו, אלו 10 ימי תשובה, שהוא שרוי בינינו. הקדוש ברוך הוא נמצא כאן, זה הזמן לפייס אותו.
שכן יחזקאל אומר, והקיר ביני וביניכם. יש במהלך השנה, אומר הנביא, יש לנו קיר חוצץ, כי עוונותיכם היו מבדילים בין השם וביניכם. סקותי, אומר הפסוק, סקותי וענן לך מעבור תפילה. יש עננים שחוסמים את התפילה מלעלות. יש גם מסך שמבדיל בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל. ולכן אומר, בימים האלה, בין כסה לעצור, אין קיר ביני וביניכם. הווי, זה מה שאומר הנביא, קראו ביותו קרוב, יעזוב דרשה דרכו, וישאב אל מחשבותיו, וישוב אל השב וירחמהו וכו'. עד כאן הדברים שכותב המדרש תנחומה בפרשת השבוע שלנו, בסייעתא דשמיא. לאחר שלמדנו את זה, אני רוצה ברשותכם ללכת לעוד נדבך אחד. בספר וידבר משה, הוא מביא רעיון שמופיע בספר של בעל הנחלת דוד, על פסוק שמופיע בשיר השירים בפרק ב', יונתי בחגבי הסלע, בסתר המדרגה, הראיני את מראיך, השמיעיני את קולך, כי קולך ערב ומראיך נווה. זה הפסוק שמופיע. שואל הספר נחלת דוד שאלה יפה מאוד, אומר אני לא מבין. פתח בהריני את מראיך ומסיים בהשמיעיני את קולך. אז אם הוא פתח בהריני את מראיך, היה צריך להמשיך הלאה. כי מראיך נווה וקולך ערב, כך צריך להיות. אם פתחת ואמרת הריני את מראיך, ואחרי זה השמיעיני את קולך, אתה צריך לומר, כי מראיך נווה וקולך ערב, הוא לא אמר את זה. הוא פותח יונתי בחגבי הסלע בסתר המדרגה, הריני את מראיך, השמיעיני את קולך, כי קולך ערב ומראיך נווה. שואל בעל הנחלת דוד, מה השינוי שיש כאן? מה התשובה? אומר הספר נחלת דוד, בוא נחלק את הפסוק הזה לשני תקופות. יש תקופה אחת שנקראת בשם עשרת ימי תשובה, ויש תקופה שנייה שנקראת כל השנה. שני תקופות. יש תקופה שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו, דרשו השם בהימצאו, קראו ביותו קרוב. הקדוש ברוך הוא קרוב אלינו ונמצא איתנו. יש תקופה שהקדוש ברוך הוא לא נמצא איתנו. הקדוש ברוך הוא חוזר למרומים, הוא כמובן תמיד איתנו, אבל בכל אופן הוא לא נמצא בקרבה כזאת של דרשו השם בהימצאו, קראו ביותו קרוב. והיות והקדוש ברוך הוא נמצא איתנו, לכן אנחנו צריכים לדעת שיש איזה השלכות למה שהוא נמצא איתנו. מהם ההשלכות למה שהוא נמצא איתנו? הלכה בשולחן ערוך. מה ההלכה? שבעשרה ימים האלה שבין ראש השנה ליום הכיפורים, גם מי שאוכל פת פלטר במשך כל השנה, בעשרת ימי תשובה לא ירקים פת פלטר. שואלים כל המפרשים, מה אתה משחק אותה? לא הבנתי, כל השנה כולה אתה אוכל פת פלטר. עשרה ימים האלה אתה עושה משחק, עכשיו אני צדיק עשרה ימים. מה אתה, זה משחק או זה אמיתי? זה הרי אתה אומר פורש, בימים האלה שלו לא יאכל. אתה מאשר לו שאחרי זה כן יאכל, רק עכשיו שלא יאכל. מה מונח כאן? התשובה לכך כותב החיי אדם. חיי אדם כותב. אתה יודע למה? אני מקריא לכם. מצוות עשה מן התורה שיחזור בתשובה לפני יום הכיפורים. כמו שכתוב לפני השם תתארו. ולכן מן הראוי שיתנהג האדם בעשרת ימי תשובה, בדברים וחומרות אף על פי שלא נזהר בהם כל השנה. למה? כי גם הקדוש ברוך הוא מתנהג עמנו בחסידות יותר מאשר כל השנה. אז כמו שהקדוש ברוך הוא מתנהג איתנו בחסידות יותר מכל השנה, תנהג גם אתה בחסידות. ולכן האוכלים פת פלטר כל השנה, בימים אלו ראו שלא לאכול כי עם פת ישראל. אם הקדוש ברוך הוא מתנהג אחרת, נותן לך יותר רחמים, יותר נגש לעם ישראל, יותר נגיש, גם אתה צריך לנהוג באותו דרך. וכולנו יודעים מה שכתוב ביערות דבש, שמה שכתוב בתורה, שבלעם בא לקלל את ישראל, מתי הוא בא לקלל אותם? בעשרה ימים האלה שבין כסה לעשור, וזה הוא הזמין אותו לקלל, כתוב בפסוק, לך ערה לי. ערה זה ראשי תיבות, א' ראש השנה, כותב היערות דבש. ערה, ערה לי יעקב, בוא תקלל אותם. וכל העשרה ימים האלה אומר בלעם, מה עקוב לא כבו אל ומה אזום לא זעם השם. למה? הוא תרועת מלך בו, אם תקעו בשופר, הקדוש ברוך הוא בימים האלה לא כועס. אומר הספר חיי אודום, בסימן קופ מ"ג, אם הקדוש ברוך הוא נוהג איתנו ברחמים ובחסדים, אז במידה כנגד מידה, גם אנחנו צריכים לעשות כך, לנהוג בדברים מיוחדים. הרב שניאור קוטר כותב בספר שלו, אומר לו, לא בגלל זה שהוא הקדוש ברוך הוא נוהג, אלא הנהגה אחרת לגמרי. הסיבה היא שאנחנו נוהגים לא לאכול פת פלטר, היא באה מסיבה אחרת לגמרי. ומה היא?
היות ואנחנו הופכים להיות בני הפמליה של הקדוש ברוך הוא, אנחנו בני הפמליה, והיות ואנחנו בני הפמליה, כמו שמלאכי השרת יש להם זהירויות מיוחדות, ככה גם לנו צריכה להיות זהירות מיוחדת. שמה? אתה רואה שאנחנו ביום הכיפורים לובשים לבן ועומדים על הרגליים ולא אוכלים, כי אנחנו הפמליה של המלך ביום כיפור. אז הוא אומר ככה גם בעשרת ימי תשובה, ואנחנו נמצאים לפני הקדוש ברוך הוא כל הזמן, אומר רב שניאור קוטלר. וכתוב במשנה ברורה, מביא הרמ"א, שלא דומה ישיבתו של אדם בביתו כישיבתו לפני המלך. בימים האלה אנחנו נמצאים לפני מלך, אז בימים האלה שאתה לפני המלך, בבקשה אל תאכל פת פלטר. אלה הדברים. ולכן התפקיד שלנו בימים האלה להיראות יותר טוב, כי מי נמצא בפמליה של המלך לא יוצא באמצע התפילה ומתחיל את התפילה מהתחלה ועד הסוף ולא מדלג על שום דבר, כי אתה נמצא כרגע עם המלך ביחד, אתה לא יכול לנהוג במשהו פחות ביראת כבוד בפני המלך. הימים האלה צריכה להיות פדה מיוחדת, ברכות צריכות להיות ברכות ועמידה צריכה להיות עמידה, כל זה עבודת השם שיש לנו. אני חוזר לספר נחלת דוד. אומר נחלת דוד, בימים האלה כל השערים פתוחים. בני עדות המזרח בכל התפילות של ראש השנה בית קדיש תתקבל, פתחו 50 שערים. שערי ברכה, שערי פרנסה, שערי ישועה, שערי ביטחון, שערי זה, 50 שערים מונים שם. אחד אחרי השני בכל קדיש. ועל כל יחידה אמרו כולם, באחד, אמן, ועוד פעם אמן, ועוד פעם אמן. 50 פעם אמרו את זה. אז כל השערים פתוחים. כל השערים שביקשת נפתחו בראש השנה. מתי הם נסגרים? נסגרים ביום הכיפורים, בשעת נעילת שער, כמו שנאמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, פתח לנו שער, בעת נעילת שער, נבוא השעריך. עד אז השערים פתוחים, יש לנו 10 ימים של פתיחת שערים. אומר הרב נחלת דוד דבר נפלא, כשאדם נכנס לארמון של המלך והדלת סגורה, הוא צריך לדפוק קודם על הדלת, בבקשה פתחו לי, פתחי לי אחותי רעייתי יונתי תמתי, בבקשה תפתחו לי את הדלת, אני רוצה לדבר עם המלך. אומרים לו השמשים שם, אדוני, תדבר בבקשה עם ראש הלשכה, יקבע לך פגישה, אין כזה דבר לדפוק על הדלת, תיכנס למלך. למלך זה פרוצדורה להיכנס. אבל בימים האלה, אומר הנחלת דוד, בימים האלה השערים פתוחים, אתה נכנס, אתה ישר רואה את המלך. אז כשאתה נכנס לפני המלך, קודם כל הריני את מראיך, אתה ניגש את המלך, השמיעיני את קולך. אבל כשמגיע ימות השנה והשערים כבר סגורים ואתה רוצה להיכנס למלך, אתה דופק בדלת, ומה אתה אומר? בבקשה תפתחו לי. אחרי שפותחים לך, קודם כל זה השמיעיני את קולך, ורק אחר כך הריני את מראיך. רבותיי, כל אחד יודע שעכשיו אנחנו השערים פתוחים, צריכים לנצל את כל 50 שערים שפתחנו בתפילת ראש השנה, והם עכשיו הם פתוחים, צריכים לנצל שהשערים האלה יהיו פתוחים כל הזמן, כי השערים האלה ביום הכיפורים בתפילת נעילה ננעלים, אין יותר את השערים האלה. אם ככה כשאתה רוצה עכשיו להיכנס, עכשיו פירוש דבר אתה נכנס, יש לך את המהות הזאת של הכניסה ישר לראות את פני המלך, וזה הכוונה, הריני את מראיך, אתה ישר פונה את הפנים של המלך. אתה ניגש למלך, יש לך את הבחינה של השמיני את קולך. אבל לאחר שהכל נסגר, שכבר אין שום דבר והכל ננעל, מתחיל לדפוק על הדלת כמה פעמים אתה דופק ואף אחד לא שומע. אתה דופק והם לא שומעים, הדלתות אטומות, מי מסתובב ליד השער, עד שיתנו לך להיכנס, ניתנו לך להיכנס, מי אמר שיתנו לך להיכנס למלך, אתה עומד שם, מי אמר לך שזה יהיה? לכן אחר כך מתחיל פרוצדורה של השמיני את קולך והריני את מראיך. כמה צריכים לנצל את זה, רבותיי, בסייעתא דשמיא. אם נוסיף על זה, מה שכבר הזכרנו היום בסליחות, אמרנו היום בסליחות, תמכתי את עדותיי ב-13 תיבות, ובשערי דמעות כי לא נשלבות, לכן שפכתי שיח, בני בוחן ליבות בטוח, אני באלה, ובחוץ שלושת האבות. ואחרי זה אנחנו ממשיכים, מרצון לפניך שומע כל בחיות, שדשים דמעותינו בנותך להיות, ותצילנו מכל גזרות קשות אכזריות, כי לך לבד עינינו תלויות, אמרנו היום בבוקר בסליחות. רבותיי, כל אחד יודע מה שמביא המדרש בילקו שימויני, על הפסוק הנערות בבל, שם ישבנו גם בכינו בזוכנו את ציון. אומרים חז"ל, שבשעה שירמיהו יצא לגלות ביחד עם עם ישראל בדרכם לבבל, הם הלכו בדרכם לבבל,
ונבוזרדן עומד עם העלות ועומד עם החרבות ומזהיר את עם ישראל, אני לא מרשה לכם לבכות. מי שיבכה אני אכה אותו מכות נמרצות, ואם זה לא יעזור אני אחות לכם איברים. אומר ועושה, הוא אומר וכך הוא מבצע. ניגש אליו ירמיהו הנביא ואמר לו, תגיד למה אתה מכה אותם? הם בסך הכל רוצים לשפוך את ליבם. האדם כואב לו בחזה, מה הוא עושה? בוכה! זה הקטע שלו קצת לשחרר את התעוקה שיש לו מבפנים. למה אתה מכה אותם? שואל אותו ירמיהו. אמר לו, זה הוראה של הבעל הבית. הבעל הבית נתן הוראה להכות אותם. הוא אומר, אבל למה? אמר לו נבוכדנצר לנבוזרדן, אלוקיהם של אלו אינו עומד בדמעות. הקדוש ברוך הוא, כשהוא רואה אנשים בוכים, הוא לא עומד בזה. אומרת הגמרא במסכת בבא מציעא, כל השערים ננעלו חוץ משערי דמעה. הכל ננעל. סקוטע בענן לך מעבור תפילה, אבל הדמעות הן מים, זה יכול לחלחל גם מתחת לדלת. גם אם הדלת אטומה, היא לא אטומה למים, יכולים להיכנס הדמעות מלמטה. כל השערים ננעלו חוץ משערי דמעה. עם אלה הדברים רבותיי, ירמיהו הולך איתם עם עם ישראל, תיאורים מזעזעים, לא הזמן לתאר אותם. מה עשה נבוזרדן? קראת איברים, וירמיהו התכופף להרים ידיים ורגליים, ונשק אותם, את הידיים ואת הרגליים, עד שהגיעו לבבל. ברגע שהגיעו לבבל, אמר נבוזרדן, עכשיו תבכו כמה שאתם רוצים. זה הזמן. שנאמר על נערות בבל, שם ישבנו, גם בכינו. אמר, עכשיו תבכו, עכשיו אתם בבבל. אמר לו, ולמה אתה לא נותן לנו לבכות? הנבוכדנצר אמר לי, שאם עם ישראל כולו יבכה, הקדוש ברוך הוא יעשה יוטרן ויחזיר את כולם בחזרה לארץ ישראל. אל תיתן להם לבכות. הגיעו לבבל, אומר, עכשיו תבכו כמה שאתם רוצים. כמה אפשר לבכות? יום, יומיים, שבוע, התייבשו הדמעות, זהו, נגמר. נגמר מעיין הדמעות, הפסיקו לבכות, אוסף אותם ירמיהו ואומר, אחי, שלום לכולם. אני חוזר חזרה לארץ ישראל. אמרו לו, מה? על מי אתה מניחנו? על מי אתה משאיר אותנו? התחילו עוד פעם לבכות שנאמר, הנערות בבל שם ישבנו, גם בכינו, פעם נוספת בכינו. שאמר להם ירמיהו, אני חוזר בחזרה, כולם בכו. אמר לו, אמרו עם ישראל, ירמיהו, על מי אתה מניחנו? אמר להם, נשארו חולים, נשארו זקנים בירושלים, אני צריך לחזור. באותו רגע שכך אמר להם ירמיהו, וגאו כולם בבכייה, הרים ירמיהו הנביא את ידיו למרום ואמר, מעיד אני עליי שמיים וארץ, אילו בכיתם בכייה אחת בעודכם בציון לא הייתם גולים. אם עוד דמעה אחת הייתם מורידים שהייתם בארץ ישראל, לא הייתה גלות. למה? כי אני אמרתי לכם שהקדוש ברוך הוא הולך להחריב את בית המקדש, צחקתם עליי. אמרתם לי, היכל השם, היכל השם המה, הקדוש ברוך הוא לא יחריב את הבית. והנה זה בא. אם הייתם את הדמעות האלה שאתם בוכים עכשיו, הייתם בוכים, בארץ ישראל לא הייתם גולים. אם ניקח משם את הדוגמה ונשליך אותה אלינו. רבותיי, כמה פעמים במהלך השנה בני אדם בוכים, קשיים בפרנסה, בעיות של בריאות, בעיות של שלום בית, בעיות של חינוך ילדים, בעיות של זרע של קיימה, בעיות של זיווגים. כמה פעמים אנחנו נשברים במהלך השנה ופורצים בבכי. אומר לנו הכתוב, אילו בכיתם בכייה אחת בעודכם בעשרת ימי תשובה, לא הייתם בוכים. למה? עכשיו השערים פתוחים, ישריני את מראיך, אתה יכול לגשת מיד אל הקדוש ברוך הוא. השמיני את קולך, תגיד לו מה אתה צריך, תספר לו עכשיו. תחסוך לך מה שיהיה במהלך השנה. זה הזמן, כשהשערים פתוחים ואפשר להיכנס, כמה צריכים לרוץ אחרי השערים האלה? כמה צריכים לחפש את השערים האלה? אלה הדברים שנאמרו כאן רבותיי. ולכן מבקשים מהקדוש ברוך הוא, ירצון מפניך, שומע הכל בחיות, שתשים דימותינו את הדמעות האלה בנותך להיות, ותצילנו בעתיד במהלך השנה מכל גזרות קשות אכזריות. ולכן תמכתי את עדותיי בעבודה של החודש הזה, בעבודה של עשרת הימים האלה. כמה פעמים אנחנו אומרים י"ג מידות של רחמים, עוד פעם י"ג מידות ועוד פעם י"ג מידות, בהוצאת ספר תורה שלוש פעמים השם השם כן רחום וחנון, חוזרים אחרי זה. ואכן אנחנו אומרים, תמכתי את עדותיי ב-13 תיבות ובשערי דמעות כי לא נשלבות, לכן שפכתי שיח פני בוחן ליבו, בטוח אני באלה ובזכות שלושת אבות. בואו ננצל
את הזמן הזה, שהדלתות פתוחות, שהשערים פתוחים, פתחנו 50 שערים בתפילת ראש השנה, הם יסגרו ביום שני לפנות ערב, בואו ננצל את הזמן הזה, הרימי את מרייך, ואחר כך השמיני את קולך, לפני שהגיע הזמן שצטרכו להשמיעני את קולך, עד שתזכי להרים את מרייך. אלה הדברים הנפלאים שכותב לנו בעל הספר נחלת דוד. אם אלה הדברים, רבותיי, אני רוצה לעמוד על קטע אחד מן ההפטרה, ולעמוד על כוחה של תשובה עד כמה שידנו משגת בסייעת הדשמיה. ההפטרה שנקרא השבת מהנביא הושע, שובה ישראל עד השם אלוקיך. אומרים חז"ל בגמרא במסכת יומה, אמר רב לוי, גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד, שנאמר שובה ישראל עד השם אלוקיך. עד כאן הדברים שיש לנו בדברי רבותינו בגמרא. רבותיי, מה פירוש הדבר שגדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד? למה תשובה צריכה להגיע לכיסא הכבוד? למה אי אפשר שתשובה תגיע עד רקיע ראשון? וחז"ל בפסיקתא, אומרים חז"ל, דרש רבינו הקדוש, גדול כוחו של תשובה, שכיוון שאדם מהרר בליבו לעשות תשובה, הוא עולה לא עד 10 מילים, ולא עד 20, ולא עד 100, אלא מעלה 500 שנה עד הרקיע. ולא עד הרקיע הראשון, ולא עד הרקיע השני, אלא שהוא עומד לפני כיסא הכבוד, שכן הושע אומר שובה ישראל, עד השם אלוקיך, 7 רקיעים, זה עולה למעלה. רבותיי, לפני שאני אמשיך הלאה, רק לעמוד על רעיון נפלא של רבי שמשון מאוסטרפול, השם ייקום דמו, בספרו ניצוצי שמשון בפרשת ניצבים. הוא עומד על פסוק שמופיע שם, דיברנו עליו לפני ראש השנה, הר גריזים והר עיבל. הקדוש ברוך הוא ציווה לכתוב באותו יום שעם ישראל עברו את הירדן, להגיע להר גריזים ולהר עיבל, ולהקים שם את האבנים ולכתוב עליהם את התורה ב-70 לשון. אמרנו איזה ניסים היו באותו יום. הלכו 60 מיל והגיעו לשם והוציאו אבנים גדולות, וסדו אותם בסיד וכתבו עליהם את התורה, עם את כל התורה, או, או מתחילת דבורים, או עשרת הדיברס, כל השיטות הבאנו עד, לא נחזור עליהם. אומר רש"י, כתוב בפסוק, וכתבת על האבנים את כל דברי התורה הזאת בהר היטב. אומר רש"י, בהר היטב? ב-70 לשון. שואל, אומר הספר ניצוצי שמשון, אני רוצה להסביר לך מאיפה יש את העניין הזה של 70 לשון. הוא כותב שאת הדבר הזה גילו לו בחלום, כך הוא כותב. מה הוא כותב? תשמעו. אם תיקח את המילה היטב ותפרק אותה, איך מפרקים היטב? היי, קודם היי, 5, אחרי זה היי ויוד. היטב, אז זה היי ויוד. אז זה כמה זה? 15. 15 ועוד 5? 20. הלאה. אחרי זה יש לך היי ותת. אז יש לך היי ויוד 15 ועוד תת 9, 24. ואחרי זה יש לך היטב, כמה זה היטב ביחד? 26, ה' וי' 15, ועוד ת' זה 24, ועוד ב' 26. 26 ועוד 24, 50. ואחרי זה עוד 20, 15 ו-5, 70. בהר היטב, כשתחלק אותו, ה', ה' ות' ב', קיבלת 70. ככה כותב רבי שמשון מאוסטרפולה, שגילו לו. אומר רבי שמשון, אם ככה בוא נלך הלאה. כתוב בגמרא, גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. שאלתי את עצמי, איך זה מגיע תשובה עד כיסא הכבוד? שנאמר, שובה ישראל עד השם אלוקיך. מה זה עד השם אלוקיך? עד כיסא הכבוד. אומר רבי שמשון מאוסטרפולה, בוא נפרק את כיסא הכבוד, כמו את היטב. אומר רבי שמשון, חף זה 20, חף סמך 80, חף סמך א' 81, עכשיו כיסא 81, ועוד ה' של הכבוד, עוד 5. ואחרי זה כיסא ועוד ה' כף, 81 ועוד 25. אחרי זה כיסא 81 ועוד ה' כף ב', 27. אחרי זה כיסא 81 ועוד ה' כף ב', וו', ביחד 33. אחרי זה כיסא ביחד עם הכבוד, תחבר את כל המספר הזה, יצא לך 713. אומר רבי שמשון מאוסטרפולה, 713, גימטריה תשובה. אז איך אתה עושה תשובה? אותו דבר. אם אתה מחלק את זה ואתה עושה אותו דבר בשלבים, תשובה
713, כיסא הכבוד, חף, ואחרי זה חף סמך, ואחרי זה חף סמך א', תחבר את הכל, קיבלת גימטריה 713. כך כותב רבי שמשון מאוסטרפולה. אומר רבי שמשון מאוסטרפולה, דע לך שאני יכול להמשיך הלאה להסביר לך דברים בכיסא הכבוד, אבל אני מפחד. זהו. היות הוא מפחד, זה נעשר כאן. יופי. בא הספר משנת יוסף, והוא כותב, והנה לא גילה לנו רבי שמעון השם יקום דמו, את סוד החשבון. למה? לפי שהוא עמוק עמוק, ועוד שיראה לגלותו, כי בוודאי חשבון סתם לא בא לומר לנו. הוא לא סתם מביא חשבון, שהמתפר שזה מתאים 713 כנגד תשובה. אלא רצה לומר, תשמעו מה אומר לנו הספר משנת יוסף, אלא רצה לומר שלא יחשוב, שעכשיו בתשובה בבת אחת יהפך להיות איש אחר. ובפתע פתאום יהפך להיות מלאך. אלא מה? שאם יראה שאינו נהיה מלאך, יתייאש. אלא יעשה בסולם בית אל, עולה מדרגה אחר מדרגה. וזה החשבון שהראו לרבי שמשון מן השמיים. בתחילה ה' של הכיסא, אחרי זה החף של הכיסא, אחרי זה הסמך של הכיסא, ועד שיגיע בסוף לכיסא הכבוד, אין קפיצות. שלב אחרי שלב, דרגה אחרי דרגה, שתגיע לדרגה, שתגיע לכיסא הכבוד. בא חופץ חיים בספרו בית ישראל, ומביא על זה משל, שאנחנו צריכים תמיד להפנים אותו. אומר החופץ חיים אדם אחד, שהיה סוחר בדים, הוא הגיע לעיר ששם מוכרים הרבה בדים, הגיע ללייפציג, יש שם סוחרי בדים, הוא בא, בחר 100 מטר מזה, 100 מטר מזה, הוא בא להגיש חשבון, באים לבעל הבית, אומר לו, בבקשה, זה החשבון. הגיע לו החשבון, 10,000 שקל. אמר, בבקשה, אני לא נותן לו אפילו לא בשקל. שקל. אומר, למה? הוא חייב כל כך הרבה כסף. יש כאן ערימות של חובות. אני לא לוקח אותו, לא נותן לו שום דבר, לא נותן לו אשראי בגרוש. תחזירו את הכל בחזרה למדפים. כלום לא. אותו יהודי פרץ בבכי, אומר, אדוני, אם לא תיתן לי, אני הפעם לא אחזיר לך את החובות. תן לי את הצ'אנס, אני אחזיר לך את החובות. אומר לו, החובות שלך מדי גדולים כדי שאני אתן לך צ'אנס. כבר נתתי לך צ'אנס אחד ונפלת ועוד צ'אנס ונפלת, אין לי כוח, לא נותן לך יותר. נגמר. אין יותר כוח, סיימנו עם העניין הזה. אומר החופץ חיים, התאספו שם אנשים, חלק אמרו לסוחר, אל תיתן לו כלום, הוא לא אמין. הוא מבטיח שהוא משלם, הוא לא משלם, אין לו יכולת לשלם. הוא לא מרוויח מספיק כדי לחסות את החוב. וככה התנהל ויכוח. בינתיים נכנס סוחר אחד, אומר החופץ חיים, נכנס סוחר אחד, שואל, מה הבלגן? אמרו לו, זה רוצה סחורה ב-10,000 שקל, והוא לא מוכן לתת לו שקל, הוא חייב כבר 50,000 שקל, לא מוכן לתת לו. אמר הסוחר, רבותיי, דעו לכם, אמר הסוחר, אתם רוצים, תנו לו סחורה לא ב-10,000, תנו לו ב-500 שקל. 500 שקל באשראי, לך תמכור, כמה אתה מרוויח על זה? 100%? תרוויח 500, קח 100 שקל למחייתך, תחזיר 400 על החוב. אחר תקבל 1,000 שקל, תרוויח 50%, 100%, תחזיר עוד תת ים מהחוב. תקבל 2,000 שקל, תחזיר, וככה לאט לאט הוא נכנס בחזרה והתהפך עליו הגלגל. אומר החופץ חיים, יש לך כל כך הרבה חובות מאחורה, אתה מבקש אשראי, תן. תנסה בהתחלה דבר אחד, תמכור, תראה שאתה מוכיח שבדבר הזה אתה טוב, אחרי זה בעזרת השם תקבל עוד ועוד, אבל תוכיח שבהתחלה אתה טוב. אלה הדברים שאומר לנו החופץ חיים בספרו בית ישראל. רבותיי, בספר שער אורחות צדיקים, בשער התשובה, אומר המדרש, אני מקריא לכם אותו, כשעלה משה רבינו לרקיע הראשון, מצא כיתות של מלאכים, פתחו לפניו ספר תורה, וקראו מעשה יום ראשון, ופסקו והתחילו לספר בשפחה של תורה. עלה לרקיע השני ומצא חבילות של מלאכים, וקורא מעשה יום שני, ופסקו והתחילו לספר בשפחה של תורה ובשפחם של ישראל. עלה לשלישי ומצא מלאכים וגדודים קוראים במעשה יום שלישי, ופסקו והתחילו לספר בשפחה של ירושלים. עלה לרקיע רביעי ומצא ערלים קוראים במעשה יום רביעי, ופסקו והתחילו לספר בשבחו של משיח. עלה לחמישי ומצא מחנות קוראים במעשה יום חמישי, ופסקו והתחילו לספר בעצבונו של גהנום. עלה לשישי ומצא שם מלאכים, והיו קוראים במעשה יום שישי,
ופסקו והתחילו לספר במעשה גן עדן, ומבקשים מלפני הקדוש ברוך הוא ליתן חלקם של ישראל בגן עדן. מבקשים מהקדוש ברוך הוא שייתן חלק לעם ישראל בגן עדן. עלה לשביעי ומצא אופנים ושרפים, גלגלים ומלאכי רחמים ומלאכי חסד וצדקה ומלאכי רטט וזיע. מיד אחז משה בכיסא הכבוד. התחילו לקרוא במעשה בראשית, יום השביעי, ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ופסקו, והתחילו לספר בשבחת של תשובה, ללמדך שתשובת מגעת עד כיסא הכבוד, שנאמר, שובו ישראל עד השם אלוקיך. כך מביא אורחות צדיקים בתחילת שער התשובה שלו. בספר ספרי חיים של רבי חיים פרינלנדר, בעמוד קוף ריש נון גימל, הוא עומד על העניין הזה, מה זה כוחה של תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. והוא אומר דבר נפלא, לבאר מה זה בכלל כיסא הכבוד, והדברים שלו לקוחים מדברי מורו ורבו הרב דסלר, במכתב מאליהו חלק א' עמוד 26. רבותיי, מה זה כיסא הכבוד? כיסא הכבוד. מבקשים מכיסא הכבוד, התשובה מגעת עד כיסא הכבוד, הכל כיסא הכבוד, מה זה כיסא הכבוד? כותב רב חיים פרינדלדר, אתה יודע מה זה כיסא הכבוד? כל הנשמות של עם ישראל נמצאות מתחת כיסא הכבוד, משם הן חקוקות. שם זה נמצא. למה זה יושב שם? למה אין רקיע? כמו שחקים, ערבות, מרבילון, חסרות, שיהיה רקיע נשמות. מה פתאום זה נמצא מתחת כיסא הכבוד? אומר רב חיים פרינדלדר, כי התפקיד של הנשמות לרדת לעולם הזה ולהביא כבוד לקדוש ברוך הוא, זה התפקיד של הנשמה. שהנשמה נמצאת שם למטה, אין כבוד לקדוש ברוך הוא מזה שהנשמה יושבת שם. איפה בא הכבוד של הקדוש ברוך הוא? אתה יודע איפה זה בא? ברוך הוא אלוקנו שבראנו לכבודו. כל הנקרא בשמי לכבודי בראתיו יצרתיו אף עשיתיו. תכלית הבריאה היא להרבות כבוד שמיים. זה התכלית. שהקדוש ברוך הוא לוקח נשמה מתחת כיסא הכבוד. הוא אומר לו, יעקב, אתה יורד למטה עכשיו. אתה יודע למה אתה יורד למטה? כדי להביא לי כבוד. כדי להגיד, הנה, כמו שהגמור אומרת ביומד הפבע. מה נעים מעשיו? מה מתוקנים מעשיו? אשרי אביו שלימדו תורה, אשרי אביו שילדו, אשרי אביו שלימדו תורה. זה התפקיד. פירוש הדבר, שהקדוש ברוך הוא נותן לכל אחד לפני שהוא מוריד אותו, אומר, יעקב, דוד, יחזקאל, אתה יורד לעולם, התפקיד שלך ככה וככה, תקדש שם שמיים כדי שידעו מי זה הקדוש ברוך הוא. הוא לוקח את הנשמה של שרה ושל דבורה ושל דבורה אחת אחרת, כל אחת, כל נשמה, ואומר, בבקשה, התפקיד שלך לקדש שם שמיים, אל תבזי את הכבוד שלי. זה מה שנמצא מתחת כיסא הכבוד. יוצא שברגע שאדם יוצא מתחת כיסא הכבוד, יש לו מטרה אחת. לכבד ולרומם כבוד שמיים. ברוך אלוקנו שבראנו לכבודו. זה התפקיד, להרבות כבוד שמיים. מה קורה לבן אדם שמחלל כבוד שמיים? מחלל כבוד שמיים לא צריך לעשות מעשה שמקבל כותרת ראשית בעיתון. חילול שם שמיים יכול להיות גם מה שאדם עושה בסתר. מה זה? באותו רגע שאדם אומר, הקדוש ברוך הוא לא רואה אותי, אתה עושה את המקום הזה חלל מהקדוש ברוך הוא. הוא לא כאן. הוא לא כאן. איך אמר רבי יוחנן לתלמידים שלו? אדם חוטא, מה מדיג אותו? ובלבד שלא איראני אדם. שהקדוש ברוך הוא רואה, זה לא מדיג אותו. ובלבד שלא איראני אדם. זה הפחד הנורא. שאתה מעלים את עיניך, גדול עונשו של גנב מעונשו של גזלן. למה? כי גזלן לא מפחד, לא מאנשים ולא מהקדוש ברוך הוא. וגנב ממה מפחד? מאנשים הוא מפחד, ומהקדוש ברוך הוא לא מפחד. העונש הוא יותר גדול. אתה, הקדוש ברוך הוא לא נמצא כאן, אתה מעלים. החופץ חיים פעם נסע עם איזה עגלון אחד, והחופץ חיים נרדם. העגלון נעצר במקשת אבטיחים, ונתן לסוסים שלו לחרסם כל אחד כמה אבטיחים. חופץ חיים מתעורר, רואה שלא נוסעים, מה זה רמזורים? פתאום מסתכל, רואה את הסוסים מחרסמים אבטיחים. אז הוא ככה אמר בקול, רואים, רואים! מיד העגלון תפס, נתן מכה לסוסים, התחילו לרוץ, כמעט החופץ חיים מתהפך אחורה, מרוב מהירות שהוא תפס.
אחרי שנוסעים 4 קילומטר, שואל העגלון, מה צעקת רואים רואים? אז אומר, הקדוש ברוך הוא, אבל איך ניבלתי, חשבתי הבעל הבית בה. פירוש דבר, זה שהקדוש ברוך הוא רואה לא מדיג אותך, מה? הבעל הבית מדיג אותך. פירוש הדבר, זה נקרא חילול השם, זה הנקודה. המקום של הקדוש ברוך הוא נעשה חלל, זה מה שנעשה כאן. רבותיי, אם אלה הדברים, נוכל להבין מה גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. כי אם אתה חיללת את השם ועברת עבירה, פגעת בתפקיד שלשמו נשלחת לעולם הזה. כשהקדוש ברוך הוא לקח אותך שלמה ודוד ויחזקאל, או דבורה ושרה וורדה, הוא שם את כולכם ואמר, תקדשו שם שמיים, בבקשה. שיעידו עליכם ישראל אשר בך אתפאר. אם אתה לא עושה את זה, מתחלל כבוד שמיים. וכשמתחלל כבוד שמיים, אז נפגע כיסא הכבוד. כדי לתקן את כיסא הכבוד, מה צריך לעשות? צריך לעשות תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. כי משם נשלחת, נשלחת לתפקיד לקדש שם שמיים. ואם אתה לא עושה את התפקיד הזה, אז פגעת בתפקיד שלשמו נשלחת. לכן צריך שגדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. אלה הדברים שיש. שואל הרב דסלר, משה רבינו צריך לעלות 7 קומות. רקיע אחד, ועוד רקיע, ועוד רקיע, ועוד רקיע עד שמגיע לרקיע השביעי. ואילו אדם שעושה תשובה, גדולה תשובה, תח, ישר. לא 10 מילים, ולא 20 מילים, ולא 100 מילים, ולא רקיע, לא 500 שנה, ולא רקיע ראשון, ולא רקיע, עד כיסא הכבוד. שואל הרב דסלר, לא מבין. משה רבינו צריך לעלות 7 קומות, ואילו אדם שעושה תשובה, ברגע אחד מגיע לשבע קומות. מה התשובה? אומר הרב דסלר, אדם שהוא בריא בנפשו ועובד כמו שצריך עבודת השם, הוא לא תעלה שלב, ועוד שלב, ועוד שלב, ועוד שלב, עד שתגיע למעלה. אדם שהוא בעל תשובה, ונפל, ופגע בכבוד שמיים, ופגע בכיסא הכבוד ועושה תשובה, לאדם הזה שהוא בא כבר עם כוחות חלשים, אומרים לו, אתה אל תטפס, אתה כנס למעלית, תלחץ בקשה 7, הקוד הוא י' ק' ו' ק', זה הקוד, תלחץ, זה עולה למעלה, עד כיסא הכבוד. אומר הרב דסלר, כותב רב חיים פינדלדר, זה התפקיד שלו. אחד שלא יודע לעלות, כמו שכותב רבנו יונה, בתחילת ספרו שערי תשובה, מן הטובות אשר היטיב השם במרואיו, כחיל להם את הדרך, ויעזור השם לשווים כאשר אין יתיבה משגת. אתה לא יכול, אתה חלשלוש. עבדת משברים אחד אחרי השני. תלחץ 7, ניתן לך את הקוד ואתה מגיע עד כיסא הכבוד. זה הכוח שיש לתשובה, זה הכוח שיש להמריא לפסגות, אלה הדברים שכותב הרב דסלר, זכר צדיק לברכה. אחרי שלמדנו את זה, אני רוצה ברשותכם להיכנס לתוך נושא. והנושא הזה באמת, לדעת מה מתנה שקוראים לתשובה. בעזרת השם יתברך, מגיע יום הכיפורים. יום הכיפורים נאמר כי ביום הזה יטהר אתכם, כי ביום הזה יכפר עליכם, יטהר אתכם מכל חטאותיכם לפני השם תטהרו. עושים תשובה, נאמר 10 וידויים, החל מתפילת מנחה של ערב יום כיפור. נגיד 10 פעמים על חטא שחטאנו לפניך. נגיד 24 פעמים אשמנו בגדנו, 24 בתים יש שם. נאמר 48 על חטא שחטאנו לפניך. נדפוק על החזה פעם אחר פעם, וצריך לדעת שאתה מתוודא, אתה צריך לדעת על מה אתה מתוודא. שלא תגיד סתם, טעינו, טעתנו. מה זה טעינו, טעתנו? אני לא יודע, העיקר זה כתוב, מה אכפת לך? לא עולה כסף, דפוק, מה אתה שואל? רבותיי, על זה קוראים וידוי פה. אחד שאפילו לא יודע על מה הוא מדבר. זה וידוי פה, אתה לא יודע על מה אתה מדבר בכלל. אם אדם היה יודע איזה עבירה, אז לפחות הוא מתוודא על משהו, אתה לא יודע על מה אתה מתוודא, אז מה אתה אומר? לכן יש ספרים, יש ספר מאמר מרדכי שליקט מכל המפרשים ומביא לך כל פירוש על מה אתה מדבר, מה החטא הזה ומה החטא הזה, לנוסח אשכנז ולנוסח ספרד ובני עדות המזרח, הכל נמצא בפרטי פרטים, הכל גלוי וידוע, אפשר לראות את הכל בפנים. רבותיי, אסור להתוודות אם אתה לא יודע על מה אתה מתוודא, זה וידוי פה. אתה אומר, הבינו, מה? לא יודע, הבינו, הכל טוב, מה אתה דוחף, הכל טוב. מה, אתה לא יודע מה, מה זה אשמנו, אתה יודע מה זה אשמנו, מה זה בגדנו, מה זה גזלנו, מה דיברנו דופי, מה אתה בדיוק מתוודא? הדבר הראשון צריך לדעת להתוודות. מגיע היום שאתה יוצא מוצא יום כיפור, אתה שומע בת קול שאומרת, לך אכול בשמחה לחמך, ושתה בלב טוב יניך, כי רצה אלוקים את מעשיך.
נכנסת מלוכלך לחג מהצד אחד, יצאת נקי מהצד השני, כי ביום הזה יכפר עליכם, לטהר אתכם מכל חטאותיכם לפני השם תתארו. רבותיי, אני לא יודע להגיד לכם, ממתי אמרתם פעם ראשונה את המילה סליחה? לא יודע. בגיל 3, הצקתם לאח שלכם הקטן, ואז הוא צרח, אומר, אמא, דודי עשה לי ככה וככה. דודי, מה עשית לו? לא עשית לו כלום. אז למה הוא צועק? הסעתי לו את הקלמר, ועמד עקום. למה אתה מתחיל איתו בחייך? אל תיישר לו את הקלמר, עזוב אותו. תגיד לו סליחה. סליחה, נרגע, הכל בסדר. ככה אתה אומר סליחה, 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 סליחה. הייתי בבית ספר, ערב יום כיפור, עברנו 780 סליחה. כל אחד לתלמיד השני, סליחה, אתה סולח, אתה סולח, אתה סולח, אתה סולח, אתה סולח, אתה סולח. ברוך השם, היד עבדה ככה, סולח והכל טוב. יופי, בראבו. זה סליחה, זה לא סליחה, וזה לא בקשה, וזה לא שום דבר. אתה לא מתכוון לבקש סליחה, אתה רוצה ללכת הביתה, זה הטקס, אז אתה עושה אותו. אין בקשר לסליחה. סליחה זה אבוידו. תשובה זה אבוידו. מה זה סליחה? סליחה זה צריך לעבוד עבודה, לסלוח. ברוך השם, זה עבודה. תשובה זה עבודה. אני רוצה לדבר על המתנה שנקראת תשובה, שקצת נבין מה זה תשובה. כי אצלנו זה פשוט. דופקים על החזה, נגמר יום כיפור, יצאנו טריים, הכל טוב, עשינו תשובה. בואו ננסה להבין מה זה תשובה. ואני רוצה ללמוד איתכם שורה בירושלמי, במסכת מכות. אני רוצה ללמוד אתכם שורה אחת, במדרש ילקוט שימוני, בספר יחזקאל. שאלו לחוכמה חוטא מה עונשו. חוכמה. מי זה החוכמה? אתרי קדישא בני ברק, כל היושבים כאן, אנשים החכמים, ברוך השם, ויש בו הרבה, שואלים אותם, תגיד, מה העונש של מי שעשה עבירה? מה העונש? אתה יכול להסביר לי מה העונש? מה התשובה? מה העונש? צריך לקבל עונש. יש מישהו שיעלה בדעתו להגיד, תבקש סליחה? יש מישהו שמעלה בדעתו פה, אנשים יקרים, אה? עולה לכם בראש? שאלו לחוכמה חוטא מה עונשו. מה זה החוכמה? השכל האנושי, תגיד, יש דבר כזה שאחד עושה עבירה ואומר סליחה והולך הביתה? יש מלכות אחת בעולם, אחת בעולם, שאתה אומר סליחה אצל השופט ואתה הולך הביתה? יש דבר כזה? בשום מקום זה לא נמצא. שאלו לחוכמה חוטא מה עונשו, חטאים תרדף רע. שכל אנושי, בלי פרופסורה. עשית עבירה, תשלם. איך אומר? לא ידעתי. איך כתוב? אי ידיעת החוק אינה פותרת מעונש. כך הייתי מפורש, כתוב, בכתבי 15 חכמי חלם. כך כתוב. פירוש הדבר, שברגע שאתה עושה עבירה, אז יש על זה עונש. אין איזה משחקים. יש כל אחד. תלך לשופט באנגליה, בשוויץ, בצרפת, איפה שתלך. תגיד, סליחה, אדוני השופט, נסעת באדום. סליחה, לא ראיתי שזה אדום. ומה אומר לך, אם לא ראית? בסדר, תלך הביתה. שחרר אותך? לא. האמת היא, השופט, אם היה חכם, לא ראית שזה אדום או לא ראית את השוטר? תגיד מה לא ראית. הוא משחרר אותך הביתה? לא משנה שאם נסעת באדום, צריך להכניס אותך לכלא. למה? כי אתה יכול להרוג אנשים. מה אתה עושה בדיוק ברכב חולף מהצד השני, יש לו ירוק, ואתה ממשיך באדום? הוא לא ישחרר אותך הביתה, אין דבר כזה. שנה, שנתיים, כמה שהוא יחליט, זה בסמכותו. אם תבקש סליחה ותגיד לו לא התכוונתי, ובאמת, אז יהיה ככה, אז יכול להיות שבמקום שנתיים הוא ייתן לך שנה וחצי. שנה, תשמע, הקלה בעונש, עם הקטגוריה תגיד, שבאמת הוא מיד הודע על המקום, והוא אמר, נו, ברוך השם, אז זה יכול להבין. אין דבר כזה סליחה, אין דבר כזה. יש כולה בעונש, אין סליחה. כל חטא חייב לקבל עונש, אין דבר כזה. רבותיי, שאלו לחוכמה חוטא מה עונשו, אמרה החוכמה, חטאים תרדף רעה. שאלו לנבואה חוטא מה עונשו, מה אמרה הנבואה? חטאים, הנפש החוטאת תמות. הנבואה לא מוצאת פתרון אחר לנושא של חטא, רק מוות. למה? מרדת במלך. מלך שאתה מורד בו, מה עונש של מורד במלכות? חייב מיתה. אין בזה שום משחקים. בזה נגמר העניין. שאלו לתורה חותם מה עונשו,
אמרה תורה יביא אשם ויתכפר. וזה רק בשוגג. שאלו לקדוש ברוך הוא חותם העונשו, מה אמר הקדוש ברוך הוא? יעשה תשובה ויתכפר. הדאוד הכתיב בתהילים, על כן יורך חטאים בדרך. פרוש דבר, הקדוש ברוך הוא מורה לחוטאים את הדרך של התשובה. עד כאן הדברים. רבותיי, אני רוצה לקרוא בפניכם קטע קטן מתוך ספר מסילת ישרים של אדוננו הרמח"ל בשער הזהירות. הוא מדבר על עניין המשפט של הקדוש ברוך הוא. אני לא יודע אם להתחיל בסוף או להתחיל בהתחלה. דבר ראשון, בוא נקרא אותו בפנים. דברים חשובים מאוד. נקרא, כותב הרמח"ל, אני מקריא לכם את הדברים של הרמח"ל לקראת סוף המאמר. הוא שואל בכלל, אם יש מערכת משפט, אז מה צריך רחמים? פסוק בפרשת השבוע. כי הנה כל אמת השם. ומהו שאמר משה רבינו עליו השלום, עצור תמים פועלו, כי חוד רחב משפט אל אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא. וכיוון שהקדוש ברוך הוא רוצה משפט, הנה כך הוא עבור המשפט, תעלם את העין מן הזכות, כמו מן החובה. אין דבר כזה ללמוד לכף זכות, אין דבר כזה שאני לומד עליו רחמים, אין, הדין הוא משפט. אם כן משפט הוא רוצה, צריך שייתן לכל איש כדרכיו, וכפרי מעלליו, בתכלית הדקדוק בין טוב בין למוטב, והיינו אל אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא, שפרשו זיכרונם לברכה לצדיקים ולרשעים, כי כך יעמידה, ועל הכל הוא דן, ועל כל חטא הוא מעניש, ואין להימלט. ואם תאמר, שואל הרמח"ל, מידת הרחמים, למה היא עומדת? למה אתה צריך אותה? כיוון שעל כל פנים צריך לדקדק בדיני על כל דבר, התשובה ודאי מדעת הרחמים מקיומו של עולם, שלא היה עומד זולתי כלל זה. ואף על פי כן, אין מידת הדין לוקה, וזה, תשמעו מילים של המסילת ישרים. כי לפי שורת הדין ממש, היה ראוי שהעונש החוטא יענש מיד תכף לחטאו, על המקום. הדלקת חשמל בשבת, זרם. בלי המתנה כלל, על המקום, נאו, על הרגע. ועל שהעונש עצמו יהיה בחרון אף, כראוי למי שממרא פי הבורא יתברך שמו. ושלא יהיה תיקון לחטא הזה כלל, כי באמת איך יתקן האדם את אשר עיוות, והחטא כבר נעשה. הרי שרצח את חברו, רצח את חברו, יש איזה תיקון? אחד שנאף והביא ממזר, יש איזה תיקון? איך יוכל לתקן הדבר הזה? היוכל להסיר המעשה העשוי מן המסיעות? אומנם מידת הרחמים היא הנותנת הפך השלושה הדברים האלה. מה הם? דהיינו, שייתן זמן לחוטא, נותנים לו זמן, ושלא ייכחד מן הארץ מיד כשחטא, נותנים לו זמן ארוך. קדוש ברוך הוא אומר, נחכה, ועד יום אותו תחכה לו, אם ישוב מיד תקבלו. ושהעונש עצמו לא יהיה עד לקלה. גם העונש יבוא, לא יחלה אותו. והתשובה תינתן לחוטאים בחסד גמור, שתחשב עקירת הרצון כעקירת המעשה. שמעתם מה כתוב פה? התשובה עוקרת את מה שעשית. שמעתם מה קורה פה? עשית תשובה כאילו לא הרגת. עשית תשובה כאילו לא עברת עבירה אחרת. זה מה שכתוב כאן. דהיינו שמיות השב מכיר חטאו ומודה בו. הוא מתבונן על רעתו ושב ומתחרט עליו. חרטה גמורה זה מעיקרה? כי חרטת הנדר ממש הוא מתחרט לגמרי? היה חפץ ומשתקק שמעולם לא היה נעשה. הוא אומר, חבל ריבונו של עולם שעשיתי את זה. אני מתחרט שעשיתי את הדבר הזה. הוא מצטער בליבו צער חזק על שכבר נעשה הדבר, ועוזב אותו להבא, הוא בורח ממנו. הנה, עקירת הדבר מרצונו יחשב לו כעקירת הנדר ומתכפר לו. וזה מה שאמר הנביא, ושר אבונך וחטאתך תכופר. דהיינו, שהאבון שר ממש מהמציאות ונעקר במה שעכשיו מצטער ומתנחם על מה שהיה. שמעתם מה זה תשובה? שמעתם מה עושה תשובה? תשובה עוקרת את המעשה. עשית חטא, עשית חורבן. עשית כתם בעולם. עשית תשובה, אומר הרמח"ל, הכל מתבטל. אתה עוקר את הדבר הזה מקורת. זה סוף המאמר. בתחילת המאמר מדבר הרמח"ל על מידת הדין.
אתה רוצה לראות מה זה מידת הדין? בוא בבקשה, נביא לכם כמה דוגמאות. אני אביא דוגמה נוספת על מה שהוא אומר. אברהם אבינו. אברהם הוא אבי, כך מקרים לו, כך קורא לה הפסוק בספר ישעיהו מ"א. לא פלט מן הדין. למה? נדברים קטלים שלא דקדק בהם. אברהם אבינו עשה משהו אחד, לא דקדק, על המקום עונש. על שאמר לקדוש ברוך הוא, מה הוא שאל אותו? במה אדע כי רשנה? ארבע מילים. מה שילם על זה? מה שילמו בניו על זה? גמרא בנדרים. מה? 400 שנה. על שקרת ברית עם אבימלך, בלא ציוויו של מקום, מי יתיר לך לחוץ איתו ברית? אמר הקדוש ברוך הוא, חייך שאני משה בשמחת בניך שבע דורות. יעקב אבינו שאמר לרחל, אמרה לו, הבה לי בנים ואימה אם מתה אנוכי. מה הוא אמר לה? התחת אלוקים אנוכי, אשר מנע ממך פרבטן? אמר לה, הקדוש ברוך הוא, כך עונים את המעוקות? כך אתה מדבר לאישה שצריכה ילדים? חייך שבניך עומדים לפני בניה, ולפי שנתן יעקב את דינה בתיבה, שלא ייקחנה עשיו, אף על פי שכוונתו הייתה ודאי לטובה. מי רוצה חתן ג'ינג'י כזה כמו עשיו בבית? מי רוצה כזה חתן? הוא יכניס הביתה שלו את אח שלו עשיו? על אף שמנע מאחיו חסד, אמר הקדוש ברוך הוא, לא רצית להשיאו למה? למהול, תשיא אותה לערל. לקח אותה שכם בן חמור. מה הוא עשה? שואל. מה הוא עשה? הוא בסך הכל מה? לא רצה להשיא את הבת שלו עם הג'ולי כזה. נו, אז מה מגיע לו עונש על זה? הקדוש ברוך הוא תובע מיין כבומינו, מדקדק עם צדיק עם כחוט השערה, כך הוא מדדק איתו. הלאה. יוסף הצדיק פנה לשר המשקים ואמר, זכרתני והזכרתני, שנתיים בכלא. שמעתם? על כל מילה שנה. כמה צריך לשמור על הפה שלנו. ויתר. יוסף עצמו, שחנת את אבי בלי רשותו של מקום, או ששמע שהאחים שלו אומרים, עבדך אבינו 10 פעמים, עבדך אבינו, מה שלום עבדך אבינו, עבדך אבינו, עבדך אבינו, והמתורגמן תרגם עוד פעם עבדך אבינו. 10 פעמים שמעת עבדך אבינו, יורידו לך מהחיים 10 שנים. על כל שמיעה של עבדך אבינו 10 שנים. דוד המלך שקרא לתורה זמירות, מה קרה? נענש. במה? בדבר עוזה, ונתערבבה שמחתו. מיכל בת שאול שהוכיחה את דוד המלך, על מה? שהוא מקרקר ומפזד לפני ארון השם. מה נענשה מיכל? לא היה לבלד, עד יום אותה לא היה לבלד. חזקיה, על שהראה לשרי מלך בבל את בית נחותו, נגזר על בניו להיות שריסים בהיכל מלך בבל. רבותיי, זה רשימה קטנטונת, קטנטונת של מידת הדין בלי רחמים. ראיתי בראש השנה מאמר של הרב דוד קרנגלס. הרב דוד קרנגלס היה משגיח בישיבת בולטימור בארצות הברית. יש לו מאמר שם שנקרא לי נקם ושילם. זה המאמר. הוא שואל שם השאלה, ואני רוצה לשאול פה את הציבור לפני שאני נכנס לסוגיה. עומד כאן בן אדם מחוץ לבית הכנסת הגדול, עומד כאן ואומר, סליחה אדוני, אתה יכול להביא לי כמה עוגיות? יבש לי בפה, אני מרגיש חכורת. אתה יכול להביא לי משהו, עוגיות, אתה יכול להביא לי... הוא אומר, תן לך פה 5 שקל, כך, 10 שקל. לך פה פינת חביטפון, יש קיוסק. אומר, אם אני יכול להזכיר לך קיוסק, הייתי הולך קיוסק, אני צריך לאכול, תביא לי משהו דחוף, צריך לאכול דחוף. תן לי משהו, איזה עוגיה, תביא 2-3 עוגיות. מה אתה עושה? אתה רץ פנימה, ברוך השם, פה צדיקים. יש פה ברוך השם סליק, פה בבמה, יש פה עוגיות, אם אתם צריכים. יש פה, אני אומר לכם, פה יש עוגיות לשעת חירום, במקרה ומישהו צריך. ברוך השם, בכל בית כנסת יש עוגיות, אם פתאום יש איזו הזכרה, פתאום יש עצרת התעוררות, או משהו, מיד יש עוגיות, ברוך השם. גם ויסקי לשעת חירום, אם אתם צריכים משהו, יש גם כן פה. יופי. אתה נכנס, מתכופף במימה, מוציא כמה עוגיות, ורץ החוצה, מבקשה, הנה כאן, אדוני. עד שהגעת, הבן אדם מת. פשוט נשכב על הרצפה הפוך, מגלגל עיניים, אתה לוקח את הטלפון, מחייג 101, אומר, הלו, בכנסת הגדול ברחבה, מישהו עכשיו מת, תבוא מהר. עכשיו 4 דקות, יש לך פה 7 אופנועים, ברוך השם.
סייעתא דשמיא, כולם באים, דופקים חזה, אקג, בא, הכל ישר, אומר, בוא נעשה לו, איך קוראים לזה, מכת חשמל, מחברים, כולם נדוב, קופץ, עוד פעם, עוד, קופץ, בראבו, לא עוזר שום דבר, אבל אחוז זיכרונו לברכה, זהו. שואל הרב דוד קרנגלס, פינו אותו כבר, אתה נכנס לבית הכנסת, באת את פלא שחריס, הבן אדם מת, אתה הולך הביתה עם נקיפות מצפון? אתם מרים או אני הולך הביתה? שאלתי אתכם, אתם הולכים הביתה עם נקיפות מצפון או שאתם רגועים? מה כן כן? נקיפות מצפון? הוא אחריך אומר רגועים. יש נקיפות מצפון? יש? ודאי? יופי, כולם מסכימים יש נקיפות מצפון? לא, לא, מי לא? לא, לא, הוא הגיע זמנו, בטל קורבנו. ברוך השם, יופי, הכל טוב. הוא אומר הכל בסדר, זה אומר מצפון. אני רוצה לשאול את חברי המצפון, כמה זה מעיק לכם ומה אתם מוכנים לשלם כדי לסלק את המצפון? אני קודם שואל את נחום בכנסת הגדול, אחרי זה נעבור הלאה. מה אתה מוכן לשלם? אתה עם המצפון, כמה אתה מוכן לשלם? 18 שקל ב-42 תשלומים. מה אתה מוכן לשלם על המצפון? יצאתי, הבאתי לו עוגיות מהמחתן, הבאתי לו מים, מה אני אעשה שהוא יתפגר? איך הוא אומר, עבר זמנו, מה אתה רוצה ממני? יש לך נקיפות מצפון? אם יתעורך לך נקיפות מצפון, מה אתה עושה? אתה בעזרת השם בשבעה, הולך למסמידים ומחלק ופלים לכל התלמידים, לא נשמע את המנוח. נכון? זה מה שאתה עושה במקסימום. זה אני חושב, הציבור היה עושה פה. אומר רב דוד קרנגלס, זה דבר טבעי, כל אחד היה כך נוקט. מספר את הגמרא תענית חף א', אדם אחד, צדיק גדול, שהיה גר בבית רעוע, והיה בלי ידיים ובלי רגליים ובלי עיניים, וכל גופו מלא שכין, והמיטה שלו מונחת בתוך שפלים של מים, למה? כי הכל היה מלא בנמלים, כדי שלא יתאפסו עליו, יפה מאוד. והתלמידים שלו, צדיקים גדולים, קנו לו דירה, יחידסו לו דירה, קומת קרקע, שהרב לא יצטרכו לגרור אותו מדרגות, טק, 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 ישר לקחו אותו קומת קרקע, נכנסים מהרמפה, ישר הביתה. עשו לו דירה, דנדש, אמרו לו, כבוד הרב, נעביר אותך לדירה החדשה, ואחר, אמר, לא, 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 קודם תעבירו את כל הדברים, ורק אחר כך תעבירו אותי. למה? למה? כי אם תעבירו אותי קודם, ואחר כך את הדברים, לא יהיה לכם מה להעביר. כי ברגע שאני יוצא מהבית, הבית מתרסק. תוציאו את הכל מהבית, אני האחרון. ברגע שאני יוצא החוצה, הכל נופל. שמעתם? כך היה. הוציאו את הכל, הוציאו אותו, הבית נפל. הבית הזה לא עומד על אבנים ולא על יסודות. הוא עומד על אדם אחד שקוראים לו נחום איש גמזו, עליו הוא עומד. התלמידים שלו עמדו, רבה, חשבנו לא ידעת ככה. חשבנו נולדת בלי ידיים, בלי רגליים, בלי עיניים, לא ידענו. מה הסיפור שלך? תספר לנו, אתה כזה צדיק? תספר לנו מה עברת. אמר להם, פעם אחת הייתי מהלך לבית חמי, הלכתי לבקר את חמי וחמותי, ולקחתי איתי שלוש חמורים, אחד של מאכל, ואחד של משתה, ואחד של מיני מגדים. דבר ראשון, עובדים כאן יסוד. אתה הולך לשבר, תמיד תיקח איתך אוכל. זה מה שכתוב כאן. אתה הולך לבקר, תיקח איתך שלוש חמורים, לא כמו בדור הזה, אתה בא לשבר בלי כלום ולוקח ממנו שלושה חמורים. אתה תלך לשבר, תביא איתך אוכל. זה מה שכתוב כאן. הלכתי, הגעתי, הגיע חמור, הגיע אני אחד, אמר לי, תן לי לאכול בבקשה, תן לי לאכול. אמרתי לו, אמתן עד שאפרוק מן החמור. לא הספקתי לפרוק מן החמור עד שזה מת. אמרתי, ידיי שלא חסו על ידיך, עיניי שלא חסו על עיניך, הכל בלי עיניים ובלי ידיים. ולא נחה דעתי עד שאמרתי שכל גופי יהיה מלא שכין. שואל הרב דוד קרנגלס, זכר צדיק לברכה, משגיח דה בולטימור. תגידו לי, אחים יקרים, זה העונש? זה העונש שמגיע על זה או לא? בעלי נקיפות מצפון, זה העונש או לא? כן או לא? לא.
לא. אז מה? הקדוש ברוך הוא עשה לו את זה כי זה לא מגיע לו? אם הקדוש ברוך הוא לא היה חושב שזה מגיע לו, אולי היה מוריד לו את הרגליים, ולא היה מוריד לו את הידיים. הוא אומר, תשמע, הגזמת, הלכת רחוק, תשמע, כולו אתה גרמה, מה? לקחת את זה, תדע קצת תקיפות מטפון, תקנה ופלים על שמו. מה, בלי ידיים, בלי רגליים? למה, מה קרה? מה עשית? אומר הרב דוד קרנגלס, נכון שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים כחוט השערה, זה נכון. נכון שהוא במידה של רבי עקיבא, נכון. אבל בלי המידה של רבי עקיבא, בלי דקדוק של צדיקים, העבירה הזאת שהיא גרמה, תראה מה העונש שמגיע עליה. נגיד שזה לא צדיקים, פשוטים, אז זה רגל אחת ויד אחת ועין אחת וחצי שכינה. בסדר? זה מידה שלא כצדיקים. אתה היית מאמין שזה העונש שמגיע על מי אולי יתעכב, אולי יתעכב, אמר אמתנה שיפרוק מן החמור. מה התביעה עליו? הוא ניסה כנראה לפתוח את החבלים, כי החבלים היה קשרים, כי זה חמור, וזה קשור עם חבלים ועל הסירים. תיקח סכין, תחתוך לחתיכות, תפתח את הסיר, תוציא לו שניצל, תיתן לו. אולי זה התביעה עליו. אז זה אתה לוקח כזה מן עבירה ברמה כזאת, שאתה לוקח שתי עיניים ושתי ידיים? נכון שזה במיד הסדין של צדיקים, נכון שזה למעלה מבינתנו. אם הקדוש ברוך הוא לא היה חושב שזה העונש, הוא לא היה נותן לו את העונש. הוא לא היה לוקח לו את הרגליים ואת הידיים ואת העיניים, אומר הרב קרנגלס. נכון שהוא צדיק והקדוש ברוך הוא מצדק, נכון, הכל נכון. אבל אדם שהוא לא צדיק, אז מה? אז זה רגל אחת. אז זה יד אחת, אז זה עין אחת. או רבע עין, או שתי אצבעות מתוך חמש, מה שתבחר? אתה היית לוקח הביתה אשמה? נקיפות מצפון במקסימום 18 שקל, לא נשמתו התורה, זה במקסימום. אני, ככה זה העונש שיש? יוסף הצדיק שאמר זכרתני והזכרתני, נכנס לשנתיים בכלא? על עבירה שאומר עבדך אבי, השלום השלום אבינו הזקן? עבדך אבינו 10 פעמים, 10 שנים לפני זה אתה מסתלק מן העולם. זה התעריף? זה התעריף שמשלמים? יעקב אבינו אמר מילים, דוד אמר, אברהם אבינו אמר מילים. זה התעריף? זה התעריף במידת הדין. אבל אנחנו לא נדונים במידת הדין, אנחנו נדונים במידת הרחמים. וזו המתנה ששמה תשובה, שאפשר לחזור בתשובה, שאומר לנו המסילת ישרים, אם הקדוש ברוך הוא היה בא בדין, לא היינו עומדים בזה, כשורת הדין, שאדם יקבל עונש על המקום, ויקבל את העונש במלוא התוקף, והקדוש ברוך הוא לא יאריך אף. והקדוש ברוך הוא עשה איתנו חסד, חסד, חסד עולמי. אומר, אחים יקרים, נותן לכם אפשרות לזמן, תחזרו בתשובה, ואם התשובה תהיה חרטה אמיתית וכנה, אני עוקר כל מה שעשיתם. זה מתנה שאין למעלה ממנה, זה הכוח של תשובה, שבעזרת השם נחוג אותה, נחווה אותה ביום כיפור. כי ביום הזה יחפר עליכם, לטהר אתכם מכל חטאותיכם, לפני השם תטהרו. תבינו מהו כוחו של תשובה, ועד איכן אנחנו הולכים בכוח התשובה. כשאתה בא דבר ראשון, לפני יום הכיפורים, אתה ניגש לעבוד השתשובה של יום הכיפורים. צריך להגיד תודה רבה, תודה רבה מיוחדת לקדוש ברוך הוא על המתנה הזאת שנקראת תשובה. לנו זה נראה טבעי, צמים 25 שעות, דופקים על החזה, לא אוכלים, לא שותים, נעליים דפוקות, הכל בסדר גמור. מגיע אדם ביתרת זכות. ביתרת זכות, 25 שעות לא אכלתי. ביתרת זכות, עוד יש לי פור. שמעתם מה מדברים על עבירה אחת, עבירה אחת של השתאות במתן מזון, עבירה אחת, שאני לא רוצה לפרוט לכם את כולם. אבל תראו מה זה כוח התשובה, תבינו מה המתנה הזאת שעוקרת, עוקרת את העבירה, עוקרת את העבירה כמי שאינה. הבנו? רבותיי, אתה ניגש לראש על יום הכיפורים. דבר ראשון, להגיד תודה רבה. נקד מופונו בתוידו, דבר ראשון, תודה רבה ריבונו של עולם. שנתת לנו את האפשרות לחזור בתשובה, ואתה לא מעניש אותנו על המקום, ואתה לא מעניש אותנו במלוא התוקף,
ואתה בכלל נותן לנו אפשרות לחזור בתשובה ולהתחרט כמו שצריך כדי לעקור את העבירה מן השורש. איזו מתנה יש לנו, מתנה ושמה תשובה. אפשר לחזור בחזרה לאבא, שיבנו אבינו, אפשר לחזור לאבא. וכמו שאבא תמיד מחכה לבן, ככה קושבוך הוא מחכה לנו. המתנה ששמה תשובה ניתנה לעם ישראל רק מכוח בנים אתם להשם אלוקיכם. זו המתנה ששמה תשובה. ולכן אני רוצה רק להוסיף עוד מתנה אחת. כי אם אנחנו לא עושים תשובה על עניינים שבין אדם לחברו, כל התשובה שלנו מוטלת בספק. כי חז"ל הקדושים אומרים במשנה במסכת יומא, עבירות שבין אדם למקום יום הכיפורים מכפר, עבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו. רבותיי, פוסק השולחן ערוך בסימן תף רשביו, עבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורים מכפר עד שיפסנו, עד שאתה מפייס אותו. ומה אתה עושה? ואפילו לא הקניתו, אלא בדברים צריך לפייסו. ואם אינו מתפייס בראשונה, ילך ויחזור פעם שנייה ושלישית. אומר הרמ"ו, והמוחל לא יהיה אכזרי מלמחול. מי שמוחל לא יהיה אכזרי מלמחול. אומר על זה המשנה ברורה, וכל המעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו. ואם לא ירצה למחול, גם לא ימחלו לו. שמעתם? אתה בא אליך מישהו לבקש סליחה, ואתה לא מוחל, אל תחכה שמהשמיים ימחלו לך. תעשה תשובה, תבקש מחילה. אומר הקדוש ברוך הוא, למה אמרת להו אתה לא מוחל? אתה שומר עליו טינה? בבקשה, תישאר עם זה. ממשיך המשנה ברורה, דכל המעביר על מידותיו, מעבירים לו הכל פשעיו, ואם לא ירצה למחול, גם לא ימחל לו. אומר השער את ציון, וצריך למחול לחברו, אפילו אם הבאת כנגדו במזיד ובמרד. גם אם מישהו עשה לך בכוח, במזיד ובמרד, תמחל לו. ואז מוחלים לו בשמיים גם על עבירות שעשה במזיד ובמרד. איזה מתנה. מישהו פגע בך, אתה סולח לו. אבל הוא עשה לי את זה במזיד. תמחל לו, תמחלו לך על מה שעשית על הקדוש ברוך הוא במזיד. רבותיי, ממשיך השערי ציון ואומר, מה שאמרו בגמרא למי שנוסע עוון למי שעובר על פשע. בא שערי קדושה לרב חיים ויטל. רבותיי, תשמעו מה כותב כאן. חלק א' שער ו', ייזהר מכל מיני כעס וקפידה וגאווה ואפילו לבני ביתך. דאם, אם אדם אחד עשה לך רע, לא תעננו, ויהיה נעלב ולא עולב, כי על זה כתיבו אביו כצאת השמש בגבורתו. ועבר על מידותיך לכל מי שחטא, ולא תרגיש צער אפילו בלבבך, כי טוב הוא לך. כי כל המעביר על מידותיו מעבירים לו על כל פשעיו, ומכל שכן על עוונות וחטאות. תשמעו שירה של רב חיים ויטל, אם עיני שכל לך, היה לך לחפש מי שיצערך, כי חיים אתה מבקש לך. אומר השערי קדושה, תחפש מישהו שיעליב אותך, כדי שתוכל לסלוח לו. אתה זוכה לאריכות ימים ושנים. חיים אתה מחפש. שמעתם מה כתוב כאן? אדוננו רב חיים ויטל ושערי קדושה, חיים, חיים אתה מבקש לך. רבותיי, בואו נקרא זוהר. זוהר, פרשס מיקץ. בואו נלמד, ואיתו בעזרת השם נסיים. רבי אבא, אבייתיב את רדה בבא דרלוד, רבי אבא ישב על הפתח של העיר לוד. חמחת ברנש דאב יתי, וייתי בחד קולטה דתלה בערה. הגיע בן אדם אחד וישב על ערימת אבנים שהייתה שם על הרצפה. בבילאי מערכה, הוא היה עייף מהשינה, וייתי ונאים תמן, הוא הלך ונרדם. נשכב על האבנים ונרדם. תפסנו מה? הדאחי, חמחת חוויה דאב יתי לגבי, הוא רואה נחש, קוברה, הולך לקראת אותו בן אדם, הוא אומר, בוא, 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 הוא הולך למות. הוא לא יכל להעיר אותו, יאמיר אותו, הנחש היה קופץ עליו יותר מהר. נפת כוסטפה דגונדה וקטי ללחיביה. יצא עץ, ענף מעץ, ונפל מהעץ על הנחש, טק, נפל על הנחש והרג אותו. קדעיתא ראו ברנש, שאותו בן אדם התעורר, חמה ההוא חוויה דקבלי דאבי מת. הוא ראה על הרצפה את הנחש, שוכב על הרצפה מת. הזדקף ההוא ברנש,
הבן אדם הזה נזקף, ברגע שהוא נעמד, כל האבנים שהיה מאחוריו, הכל התגלגל לתהום. אם הוא היה נשאר שם לשכב עוד דקה אחת, הוא היה מתגלגל איתם עם כל האבנים, אבנים המתגלגלות נכנס לתהום. אומר המדרש, עתי הרב, אבא לגבי, בא רבי אבא אליו ואמר לו, אי מלי מן עובדך, דעקות שבריחו, רחיש לך אינון, טרי ניסין, להבינו למגנה. ספר לי את הסיפור שלך, קודבוך הוא לא עושה ניסים בחינם. ניצלת פעמיים ממוות, פעם אחת מהנחש, פעם מהאבנים. אומר לי, הוא ברנש, אמר לו אותו בן אדם, כל יומי לא שלים לי ברנש בישה באלמה, דלו התפסיין בהדי ומכין ללי. לא קרה פעם אחת בחיים שמישהו עשה לי צער, מישהו עשה לי עוגמת נפש, מישהו הכעיס אותי, חטא כנגדי, ולא התפייסתי איתו באותו יום. אם לא יכינה להתפסיין בהדי, אם לא יכלתי להתפייס איתו באותו רגע, לא סליקנה דארסיה דמכין ללי, לא עליתי על יצועי עד מתי שלא מחלתי לו. ובכל עינון דמצער אין לי, כל מי שצייר אותי. ולא חיישינה כל יום עלה הוא בישה דאשלים לי, ולאו דילידה, אל דמהו יום ההולעלה, השתדלנה למי ודימהון טבע. מאותו יום ועלה, כל אלה שעשו לי צרות, השתדלתי רק להיטיב איתם, לתת להם מה שהם צריכים. בחר רבי אבא ואמר, יתיר עובדו ידדן, המעשה הזה של הבן אדם הזה יותר מיוסף. די יוסף אבו אחוי, יוסף את הצרות עשו לאחים שלו, ועבד לרחמה עליו, זה אחים שלו, אז צריך לרחם. אבל מה אבידה יתיר ומיוסף, זה עשה יותר מיוסף. למה? כי הוא לא אחים שלו, סתם בן אדם עושה לו צרות והוא מוכה לו. יאות קודש בריחו דרחש לניסה הניסה, טוב עשה הקדוש ברוך הוא שעשה לו נס על נס. רבותיי, ערב יום כיפור, מי מאיתנו לא רוצה ניסים? מי רוצה אותנו לא רוצה שהקדוש ברוך הוא יכתוב אותו לחיים, יחתום אותו לחיים, לשנה טובה של הכל, אומר לנו הזוהר, בוא תראה, אדם ניצל פעמיים ממוות, בזכות מה? בזכות מה? בזכות שהוא היה מוכה לכולם ולא עלה על יצועו, אם הוא לא מחל למישהו, זה מה שכתוב כאן. ניגשים אל יום הכיפורים, בעזרת השם, כולנו מצפים מייחלים למחילת אבונות, למתנה הגדולה הזאת שנקראת מחילת אבונות, למתנה הגדולה הזאת שנקראת תשובה, זה הקדוש ברוך הוא אומר, דע לך, גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד, פגעת בכיסא הכבוד, אבל אתה יכול לעשות תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. ואם אין לך כוח, הקדוש ברוך הוא מעלה אותך עם מעלית, אומר הרב דסלר. אתה זוכה להגיע לכיסא הכבוד, והקדוש ברוך הוא סולח ומוחה לך, ואתה מתחיל מחדש להרבות קוד שמיים בשנת תשפ"ד. יש לנו תפקיד אחד, לעשות תשובה, לדעת על מה אנחנו מתוודים, להתוודות כמו שצריך, לנצל את הזמן הזה ששערים פתוחים, 50 השערים שנפתחו בראש השנה, ייסגרו ביום הכיפורים, לנצל את הזמן הזה כל רגע ורגע עכשיו, להגיש בקשות. למה? כי עכשיו אנחנו מבחינת, תראי לי את מרייך, לפני השמיני את קולך. לסלוח אחד לשני, אנחנו עכשיו פמליה של מלך, לא הולכים פת פלטר, בפמליה של מלך מלאכי השרת, כולם אהובים, כולם ברורים, כולם קידושים, כולם יש אהבה בין אחד לשני, אין סנאות בין מלאכי השרת. מיכאל מכבד את רפאל, רפאל את גבריאל, כולם מכבדים אחד את השני, כל אחד יודע את תפקידו בעולם הזה. והדבר הנוסף, באים ליום הכיפורים, כל אחד יביא לקדוש ברוך הוא מתנה. השנה הזאת אני אשתפר בזה, השנה אני אשתפר בזה, כל אחד יבחר לעצמו משהו, אחד להוסיף עוד שתי משניות, אחד שתי הלכות, אחד ברכת המזון בכוונה, אחד ברכת אשר יסר בכוונה. כל אחד יבחר לעצמו משהו, ובזה שנוסיף בעבודת השם על מה שעשינו עד עכשיו, הקדוש ברוך הוא יתברך שמו, ביום החתימה בתפילת נעילה, יחתום את כולנו בעזרת השם לשנה טובה ומתוקה, Amen. שנה של בריאות, Amen. שנה של פרנסה, Amen. שנה של שידוכים טובים, Amen. שנה של זרע של קיימה, שנה שימלא השם כל משאלות לבכם וליבנו לטובה, שנה שנראה את כל תילדינו הולכים בדרך השם בשמחה ושמחים בעבודת השם, ונזכה השנה לראות סוף סוף למשיח צדקנו במהרה יומנו, אמן.